תנובה הציעו לי לפרסם את מיטלס פארם, תחליף הבשר שלהם, אבל רגע, יש לי המון שאלות. זה מיטלס? מיטלס פארם תנובה. די. אה, אפשר להכין מזה גם ממולאים. ברור. זו אותה מנת חלבון שיש בבשר רגיל? בדוק. בוא, זה טוב גם לאנש. אתה שואל או עונה? מה זה? זה בולונז. בילדים? שלך, תכיר. גם הרייס. או, אכלת לי את הרייס כבר. תנובה שמחה להציג את הפתרון לאין סוף מנות טעימות מן הצומח. מיטלס פארם תנובה. ברוכים הבאים לעולם של מיטלס פוסיביליטיז. טוב, טעים, שכנעתם. בואו נצלם את הפרסומת.